מעיינות זה התוכנה של בתי הדין הרבניים, שכוללת מידע אישי, זה כולל שם את התיקים של בתי הדין הרבניים, וזה מאפשר לברר יהדות, כלומר זה התוכנה המרכזית. שירת הים זה מסנכרן את לשכות הרישום לנישואין, יחד עם בתי הדין הרבניים, ויודע להתריע אם אדם למשל נמצא במאגר פסולי החיתון, או יש איזשהו עניין לשלוח אותו לבירור יהדות, למרות שלכאורה הוא לא נדרש לכך על פי הנחיות בירור יהדות. כלומר כל הדבר הזה, אם פעם היה מציאות של משפחה נטמעה, קיבלו את חזקת היהדות, אדם נכנס לקהל היה יהודי, ואז הפוסקים אמרו לא צריך לחשוף מידע, כי הוא חלק מהקהילה היהודית, כלומר זה לכתחילה הדרך שבה אנחנו צריכים לנהוג. היום המציאות זה חשדנות מתמדת, אנחנו תמיד נרצה למצוא עוד מידע, ולהשתמש באותם אמצעים טכנולוגיים, לפעמים מדעיים, כדי לברר יהדות. אפילו יש בזה טרגדיה מסוימת, הרי בקרב הזה, לכאורה שקיים בין תורה ומדע, אז המדע ניצח, אבל הוא ניצח דווקא בתוך הממסד הדתי ובתי הדין הרבניים. דווקא שם אימצו את הכלים הטכנולוגיים והמדעיים בשאלה שהיא לכאורה שאלה הלכתית טהורה של בירור יהדות. שלום ניצן. שלום רבקה, ושלום למאזינות ולמאזינים שלנו. אני עורכת דין ניצן כספי שילוני, ואיתי טוענת רבנית רבקה לוביץ'. אנחנו היום בפרק מספר 33 של מבקרות ברבנות. מבקרות ברבנות זה פודקאסט שמופק על ידי מרכז צדק לנשים, שזה ארגון משפטי שנאבק על צדק ושוויון עבור נשים בכל מקום שבו חל הדין הדתי במדינת ישראל. למשל בבתי הדין הרבניים. אנחנו מדברות כאן על מה שקורה מבעד לדלתיים הסגורות של בתי הדין הרבניים בישראל, על עגונות, על ממזרים ועל עוד אנשים שמתמודדים בהליכים בבתי הדין הרבניים, וחלקם נפגעים מן ההלכה כפי שהיא מתפרשת במערכת הזאת. תודה רבה לרב סקוט כהן שמקליט ועורך את הפודקאסט. נזכיר שאתם יכולים למצוא אותנו בפייסבוק ובטוויטר של מרכז צדק לנשים וגם ביוזרים שלנו, ומי שעדיין לא נרשמו לפודקאסט שלנו, אתן מוזמנות לעשות את זה. היום יש לנו כאן אורח ואנחנו נדבר עם עורך דין אלעד קפלן. אלעד הוא מנהל מרכז מנומדין למשפט יהודי ודמוקרטי באוניברסיטת בר אילן. באופן כללי אלעד הוא עורך דין ויזם חברתי שניהל את ארגון עיתים, ובמסגרת עיתים הוא פעל למען זכויותיהם של עולים, מתגיירים ונשים שנתקלו בקשיים מול הממסד הדתי. היום אלעד הוא דוקטורנט למשפטים בפקולטה למשפטים באוניברסיטת בר אילן. אז שלום אלעד. שלום, שבוע טוב. טוב, אז היום אנחנו בעצם רוצות להבהיר את הנושא הזה של בירור יהדות לפני הנישואים במסגרת הממסד הדתי. כלומר, נבהיר למאזינים שלנו שלא ברור להם מה המושג הזה אומר, הכוונה היא לבדיקה שהרבנות עורכת לפני הנישואין, או בתי הדין עורכים לפני הנישואין, האם האנשים שביקשו להינשא הם אכן יהודים על פי ההלכה. זה נושא שהוא די מורכב, והוא נוגע עם השנים ליותר ויותר אנשים, בגלל המדיניות המרחיבה של הרבנות, אני מניחה שאתה תדבר גם על זה. עכשיו, בעצם במדינת ישראל, אנחנו כבר יודעים, הרבנות מוסמכת לערוך נישואים בין יהודים בלבד. ואז בעצם זה אומר שלמטרת אותו בעצם עריכת נישואים, הרבנות מעוניינת לקבל סמכות כדי להחליט מי לדעתם יהודי. עכשיו, נגיד עוד משהו לפני שאנחנו שומעים אותך אלעד, למדינת ישראל יש בעצם מרשם אוכלוסין, ששם בתוך מרשם אוכלוסין קיים רישום של הדת של כל התושבים. לכל אחד ברישום שלו כתוב מה הדת שלו. אבל גם אם בעצם רשום על מישהו שהוא יהודי, למרות זאת הרבנות מוסמכת להחליט שהיא לא מקבלת את הרישום של המדינה לגבי השאלה מי הוא יהודי. אז איך בעצם הם קובעים את מי הם רשאים לחתן? כמו שאמרתי מקודם, אני רוצה להדגיש שבשנים האחרונות זה נעשה יותר ויותר קשה לקבל את החותמת של הרבנות שקובעת שאיש או אישה הם יהודים, ויש גם יותר אוכלוסיות שנכנסות לבירור הזה, ועולים וצפים יותר ויותר סיפורים של אנשים שסברו כל חייהם שהם יהודים, ופתאום בעצם נתקלים ברבנות שמעלה שאלות על הזהות שלהם, מבקשת לחקור אותם. יש בעיה נוספת שאולי נתייחס אליה, זה כשאנשים באים להתגרש. בית הדין, כשהוא בא לגרש, לעתים הוא מחליט שבעצם בשלב הזה הוא רוצה לעשות בירור יהדות, ושההוכחות שהובאו בשעת הנישואים ליהדות של אחד מבני הזוג לא מספקות. וזה כבר מסבך מאוד את הנושא. בהמשך הפרק, אני ככה עושה סקירה בערך על מה אנחנו נדבר היום, אז בהמשך הפרק אנחנו גם נרצה להבין מה זה פרויקט שירת הים של הרבנות, שזה פרויקט שמתיימר להכיל רשימה של יהודים מכל העולם בעצם,
ואנחנו נשמע פרטים לגבי זה מאלעד, ונדבר על מה שאנחנו תופסות כנזקים דתיים וחברתיים, שיכולים בעצם לנבוע מהפרויקט הזה. רבקה. אוקיי. אז לפני שאני שואלת אותך, אלעד, אני רוצה להדגיש שוב לך ולמאזינים, שאנחנו לא מדברים היום על הנושא של גיור. עכשיו אנחנו על בירור יהדות, למרות שזה מאוד קרוב לנושא של גיור, כי מדובר בשאלה של היהדות של האדם והזהות שלו, אבל כמובן שזה שונה לגמרי ונטפל בו בפעם אחרת. היום אנחנו רק בהוכחה ליהדות למי שדווקא לא עבר גיור ורואה את עצמו כמי שנולד יהודי. אז אני אפתח ואשאל אותך, מתי איש או אישה ייתקלו בכך שמבקשים מהם שיביאו הוכחה ליהדותו? תוליך אותנו צעד צעד, מתי זה בעצם יקרה? למה אנחנו נתקלים בשנים האחרונות בכל כך הרבה מקרים של אנשים שלא הצליחו להוכיח שהם יהודים? מתי כל העיסוק בנושא של בדיקת יהדות התחיל? ושאלה נוספת, איך בעצם מישהו יכול בכלל להוכיח שיהודי? הרי לכאורה אנחנו פשוט יודעים שאנחנו יהודים. נולדנו לתוך זה וזהו, אז איך בעצם מוכיחים את כל זה? אז זה זרקנו אליך את בוכתה של שאלות, ובבקשה. אז קודם כל תודה על ההזמנה, אני שמח להיות פה, ואולי באמת אני אפנה את השאלה חזרה אליכן, איך אתן יודעות שאתן יהודיות, ונראה לי שהשאלה הזאת נכונה בוודאי גם לגביי, ולכל אחת ואחד מהמאזינות והמאזינים. אני משער שהתשובה שרוב האנשים חושבים לעצמם בראש, בוודאי שאנחנו יהודים, ככה גדלנו, כך סיפרו לנו, אמא שלנו סיפרה לנו שהיא יהודייה, אז אוקיי, בואו נלך אחורה, למה אמא היא יהודייה? אם זה בגלל שהסבתא היא יהודייה, איך אנחנו יודעים שהסבתא היא יהודייה? באחד מהתיקים שטיפלתי, התבקשו הוכחות שהסבתא היא באמת הבת של הסבתא רבא, והיה צריך לעשות הוכחת יהדות שבעצם הלכה כמה דורות אחורה, ולמעשה אין לה דבר סוף. כלומר, היהדות זו בעצם הגדרה מעגלית, אנחנו יהודים כי נולדנו לאמא יהודייה, על פי גם ההגדרה ההלכתית וגם ההגדרה החוקית שנמצאת בחוק השבות, ואפשר תמיד ללכת עוד דור אחורה ועוד דור אחורה ולהעלות שאלות וקושיות. ובגלל זה ההתמודדות ההלכתית עם השאלה הזאת היא קצת אחרת. למעשה המונח שאנחנו משתמשים בו במסגרת ההלכתית זה חזקת יהדות. כי כל אחת ואחד יכולים להיות אולי צאצאים למישהו שנטמע בתוך העם היהודי ולא עבר גיור כהלכה, אלא פשוט הפך להיות חלק מהקהילה, ולכן אנחנו מתבססים על איזה חזקת נאמנות שקיימת לכל אדם באשר ליהדותו. ואולי זה המקום לעשות סדר כזה בשאלות ובדברים שעלו. יש כמה מאבקי מיהו יהודי בהיסטוריה של מדינת ישראל. למשל בשנות ה-50 השאלה הגדולה כשאמרו מיהו יהודי, זה היה מאבק בין ההגדרה ההלכתית, יהודי הוא מי שנולד לאמא יהודייה או שהתגייר, לבין הגדרות שונות של יהדות, תרבותיות, חברתיות, אישיות, שהן לאו דווקא הגדרות ההלכתיות. בתוך חוק השבות קיבלו הגדרה שהיא קרובה להגדרה ההלכתית, יהודי הוא מי שנולד לאמא יהודייה ואינו בן דת אחרת, ולכן התפתחו שני מאבקי מיהו יהודי נוספים, שבעצם ציינתם אותם, ושניהם הלכו והתרחבו החל מנפילת מסך הברזל, והעלייה הגדולה מברית המועצות החל משנות ה-90. הראשון זה סוגיית הגיור, שלא ניגע בזה, אבל זה שאלה שקשורה לשערי הכניסה לעם היהודי, איך אדם יכול לבוא בשערי היהדות, ויש שאלה נוספת שהיא כמעט לא מדוברת, כלומר הייתה לפחות עד השנים האחרונות כמעט לחלוטין בשוליים, בצל, למרות שהיא נוגעת להרבה יותר אנשים, אולי אפילו לכולנו, וזו השאלה כיצד אנחנו יודעים שמי שרואה בעצמו יהודי, מזדהה כיהודי, שייך לחברה היהודית הכללית שבא להתחתן או להתגרש או לקבל שירותים בממסד הדתי, הוא באמת יהודי ואפשר להכיר בו ככזה. אני רגע רוצה לציין משהו שבעצם מי שבא עם תעודת גיור בסופו של דבר הוא הכי יכול להוכיח שהוא יהודי. כאילו אם זה גיור כהלכה ואף אחד לא מתווכח על עצם הגיור. מי שיהודים הוודאים ביותר הם המתגיירים, כי הם עברו הליך גיור, אנחנו יודעים בוודאות שהם יהודים, לגבי כולנו קיים תמיד איזשהו ספק, האם אנחנו באמת יהודים, ואז גם עולה שאלה איך אנחנו מבררים את היהדות. אבל אלעד, כן. אולי תגיד, מה קורה בעצם היום? הרי בפועל לא כל מי שמגיע להתחתן נשלח לבירור יהדות. הרבנות, מה, יש להם איזה פרופיילינג כזה? כאילו, מה הם עושים? למה אני לא נשלחתי לבירור יהדות, למרות שאף אחד לא הוכיח שאני יהודייה, ולא יודעת מה, הסבתות רבות שלי נרצחו בשואה, אז אין לי שום הוכחה שאני יהודייה. אז יש שני חלקים לתשובה. שאלה אחת נוגעת לפרקטיקה, איך עובדים נעלי בירור יהדות. מי שהוריו התחתנו ברבנות למשל,
לא מופנה לבית הדין הרבני לבירור יהדותו, כי זה נחשב בירור יהדות מספק ברוב המקרים. לא תמיד. גם לזה יש חריגים. לא תמיד, נכון. יש לפעמים בירור יהדות רטרואקטיבי, דבר שהולך ומתרחב בשנים האחרונות. מי שהוריו לא התחתנו ברבנות, יופנה ואין לו אישור של רב מוכר מחול, זו גם סוגיה בפני עצמה, איזה רבנים מוכרים ואיזה אינם מוכרים, כדי לאשר יהדות. מי שאין לו את הדברים האלה, יישלח לבית הדין הרבני, כדי לעבור תהליך של בירור יהדות, שבעצם משולב בחקירה אודות זהותו וההיסטוריה היהודית של משפחתו. והחקירה הזאת כוללת כל מיני דברים. אולי קודם צריך להגיד, האנשים שנשלחים לחקירה הזאת הם אנשים שרשומים כיהודים במרשם אוכלוסין, לפחות רוב רובם. כלומר, מי שלא עלה למדינת ישראל כיהודי, אלא כבן משפחה של יהודי, סעיף הבן, סעיף הנכד, אנשים שאינם יהודים בעצמם, אלא עלו מכוח חוק השבות, אז הם מופנים להליכי גיור. הליכי בירור יהדות מופנים כלפי מי שעלו כיהודים. זאת אומרת, השער הראשון הוא בעצם שיהיה כתוב לך במרשם האוכלוסין שאתה יהודי? כל דבר כמובן יש לו חריגים, יש אנשים שעלו כבני משפחה של יהודים, אף על פי שהם יהודים על פי ההלכה, כי לא היה להם את המסמכים המתאימים, לא היה להם מסמכים מצד האמא, אלא רק מצד האבא, אבל ככלל אנשים שמגיעים לבירור יהדות רשומים כיהודים, ופה הרבה אנשים נתקלים בהפתעה. כי הם אומרים, הוכחנו את היהדות שלנו לצורך העלייה למדינת ישראל, בין אם בשנים האחרונות או בשנות ה-90, לפעמים זה האמא ולפעמים זאת הסבתא. אבל תמיד ראינו את עצמנו, כן, עובדה שהעלו אותנו. בלשכת הקשר, בברית המועצות, אחר כך זה נרשם ברשות האוכלוסין וההגירה של משרד הפנים, אנשים האלה מוכרים בעצם על ידי מדינת ישראל לצרכים אזרחיים כיהודים. אבל בית הדין הרבני לא מקבל את הרישום האזרחי, ודורש מהם לבוא ובעצם לברר את היהדות שלהם מחדש. ופה מתחיל התהליך שהוא תופס הרבה אנשים בהפתעה, והוא גם יש פה משהו לכתחילה, גם קצת משפיל, מרחיק, אנחנו חלק מהקהילה היהודית, אנחנו מגדירים את עצמנו כיהודים, ופתאום אנשים נדרשים להביא מסמכים, ראיות, לפעמים גם את הסבתא עצמה, שיבחנו את יכולותיה ביידיש. לדבר יידיש. וצילומי קברים של המשפחה, ועוד אמצעים וראיות שמשתמשים בהם בשנים האחרונות. אני רוצה לחדד, כי מה שאמרת עד עכשיו, אז אולי למאזינים שלנו נשמע דבר הגיוני, אולי משהו שבאמת הרבנות צריכה לעשות, או המדינה צריכה לעשות, הרי מגיעים אנשים, אנחנו לא יודעים מה המעמד האישי שלהם, מה באמת הדת שלהם, במיוחד שאנחנו מדברים לאחר מסך הברזל, אנשים איבדו קשר בעצם לשורשים שלהם, אנשים איבדו מסמכים, אז כאילו איפה, אנחנו כן ביקורתיים כלפי כל הדבר הזה, אז אם תוכל לחדד איפה הביקורת. אז אולי צריך פה איזשהו קונטקסט הלכתי, היסטורי, אנחנו עוסקים בשאלה של יהדות, אז בואו נראה מה ההיסטוריה היהודית בעצם מספרת לנו על הסוגיה הזאת. ולמעשה, הסוגיה של בירור יהדות, ובכלל של כשרות יוחסין, היא לא סוגיה חדשה, לא סוגיה שהתעוררה לא במדינת ישראל ולא עם העלייה מברית המועצות, אלא יש כל מיני צמתים שאנחנו נתקלים בשאלה הזאת בהיסטוריה של העם היהודי. אולי המקום המרכזי ביותר, אם ניסע אחורה במכונת הזמן כ-2400 שנה, לעזרא הסופר, בשיבת ציון, שעולה בעצם מבבל לארץ ישראל, ואיתו אלפי אנשים, ומסופר לנו בתלמוד שאותם אנשים שעלו עם עזרא הסופר, היו אנשים שהיה קשיים ואתגרים בכשרות היוחסין שלהם. 10 יוחסין עלו עם עזרא הסופר מבבל, כלומר הוא לקח איתו דווקא את האנשים שהיה איתם קשיים, שאלות, ואנחנו יודעים שגם היה נישואים בין יהודים לבין לא יהודים. עזרא הסופר קורא בעצם לגרש את הנשים הנוכריות, כל סוגי האתגרים והקשיים של פסלות יוחסין היו שם. וחכמי ארץ ישראל נתקלים בשאלה רחבת היקף, מה עושים עם כל אותן משפחות שהגיעו לארץ ישראל, ואנחנו לא יודעים אם אפשר להתחתן איתם או אי אפשר להתחתן, האם צריך לשלוח עכשיו מרגלים לבבל כדי שיבדקו בדיוק מאיפה כל משפחה הגיעה, או לנהל ספרי יוחסין מדוקדקים כאלה. בסופו של דבר התלמוד מכריע אחרת. מה שנכתב זה, אותן משפחות שעלו, משפחה נטמעה. כלומר משפחה שנטמעה השתלבה והתארתה בתוך הקהילה והחיים היהודיים, היא כשרה, ואנחנו לא שואלים אחורה רטרואקטיבית על כשרות היוחסין של המשפחה. אני רוצה רגע להדגיש מה זה נטמעה, כי זה בעין, אז פשוט, כי זה לא תמיד ברור, שזה לא טומאה, אלא משפחה שהתערבבה. כן, התערבבה, הפכה להיות חלק מהקהילה היהודית, לא שואלים זה. עוד צומת מרכזית, רבי יוסף קארו, השולחן ערוך. המשפחה של רבי יוסף קארו היו ממגורשי ספרד, והוא ומשפחתו היגרו ממדינה למדינה, פורטוגל, בולגריה, בסוף הגיע לארץ ישראל, וכמוהו, בגלל המציאות הגיאופוליטית, משפחות יהודיות רבות היו במעבר מקהילה אחת לקהילה אחרת, ואין פקס ואין טלפון, ואין מאגרי מידע,
איך מבררים ויודעים שאדם כשר לבוא בקהל, ורבי יוסף קארו נדרש לשאלה הזאת בשולחן ערוך, והוא אומר, כל המשפחות בחזקת כשרות, ומותר לישא מהם לכתחילה. כלומר, כל משפחה מותר לנו לקבל אותה, ברגע שהיא בעצם מצהירה על עצמה כיהודייה, אנחנו מקבלים אותם כפי שהם. אבל רבי יוסף קארו אומר שיש אנשים שכן צריך לחשוד בהם. יש אנשים שאולי לא צריך לקבל אותם באופן אוטומטי, אולי צריך לחשוד בכשרות היוחסין של אנשים מסוימים. מי הם אותם אנשים? רבי יוסף קארו אומר, כל החושד באחרים תמיד חוששים לו שהוא פסול, שכל הפוסל במומו פוסל. מדהים. נכון, כולנו מכירים את המשפט הזה, כל הפוסל במומו פוסל, זה לקוח משם. הוא חשש מזה שיווצר מצב של חשדנות מתמדת, שאנשים חוקרים אחד את השני וחושדים אחד את השני, ולמעשה העם היהודי יתפצל לקהילות שונות שלא מתחתנות זו עם זו, ולכן הוא אמר, אנחנו מאמינים בחזקת הכשרות, ויש לנו עוד התייחסויות רבות כאלה לאורך ההיסטוריה היהודית, גם החזון איש אמר שאם ידוע פסלות של משפחה אסור לגלות, יש חזקת כשרות. עכשיו, אז רגע, אבל לפי זה כולם בסדר. אז לפי זה כל מי שמצהיר על יהדותו, כל מי שאומר שהוא יהודי, אז הוא יהודי. רבנו תם אומר, האומר יהודי אני נאמן. כלומר, אנחנו מקבלים את חזקת הנאמנות. עם השנים התפתחו עקרונות של חזקת יהדות. כלומר, העיקרון שמשתמשים בו זה עיקרון של רוב. ברגע שיש לנו את הבסיס לדעת שרוב האנשים שמגיעים ממקום מסוים הם יהודים, אז ברגע שבא אדם ממקום מסוים ומצהיר על כך שהוא יהודי, אז אנחנו מקבלים אותו כיהודי. עכשיו, השאלה הזאת מתעוררת עם נפילת מסך הברזל, תחילת העלייה הגדולה מברית המועצות. מגיעים מאות אלפי אנשים שעולים כיהודים, אבל נשאל בתוך הממסד הדתי, האם אנחנו יכולים לקבל אותם? ויש מחלוקת בין שני הפוסקים הגדולים, הרב עובדיה יוסף והרב אלישיב. כיצד אנחנו צריכים להתייחס לאותם עולים? הרב עובדיה יוסף אומר, העולים מברית המועצות אין מדקדקים אחריהם. הוא אומר, כל אישה רשאית להינשא אף לכהן. הוא אומר, רק במקרים החריגים, שיש ספק ספציפי על משפחה מסוימת, אז אנחנו נערוך איזושהי בדיקה נקודתית מקומית. אבל ככלל, לא מדקדקים, אפשר לקבל את המשפחות שעולות. הרב אלישיב מסכים עם הרב עובדיה יוסף שיש חזקת יהדות, אבל הוא אומר אף על פי כן כדאי שבתי הדין הרבניים יבדקו עד איפה שידם משגת. עכשיו שאני מסתכל על זה אחורה... רגע, אני חייבת לשאול, הרב עובדיה יוסף זה נשאר אצל הרב עובדיה יוסף, או שהתלמידים שלו באמת נוהגים כשיטתו? אפשר להגיד שכל בניו וכל ממשיכי דרכו... אפשר למצוא בבתי הדין הרבניים לפעמים הבלחות כאלה של דיינים שמקבלים את העמדה של הרב עובדיה יוסף במקרים ספציפיים, ככלל לא, העמדה הזאת נדחתה על ידי בתי הדין הרבניים, יש היום מערך שלם של חקירות יהדות, לכתחילה, לא בדיעבד. כשהרב אלישיב אמר עד איפה שידם משגת, אני חושב שמשהו מתכוון, זה רשמי הנישואין אולי ישאלו, יבדקו קצת ליתר ביטחון. אני חושב שגם הוא לא דמיין מערך שלם, שמפעיל בתי הדין הרבניים היום במימון ציבורי. זה מערך לא זול שמפעיל חוקרי יהדות שפועלים בתוך בתי הדין הרבניים, חוקרי יהדות חיצוניים, יש רשת יש מאגרי מידע, יש אמצעים טכנולוגיים שמשתמשים בהם, שולחים חוקרים לברית המועצות כדי להשיג מידע שם במאגרים, זה ממש סוכנות לבירור יהדות שהתפתחה בתוך בתי הדין הרבניים, כפי שאני חושב שאף אחד לא יכול לדמיין. רגע, אני רוצה להגיד משהו שנייה על השולחן ערוך. אני ראיתי כמה פעמים בעצם פסיקות של בית הדין הרבני בעניין בירורי יהדות, שהם גם מצטטים את השולחן ערוך לגבי חזקת יהדות, ושכל מי שאומר שהוא יהודי אז הוא יהודי וכולי, ואז אומרים, לא, אבל המציאות התפתחה והמציאות השתנתה, ואנחנו לא יכולים לפרש את ההלכה על פי המציאות של השולחן ערוך, אנחנו חייבים לחדש את ההלכה, ולכן אנחנו לא מקבלים את מה שהוא אמר, שזה דבר מדהים, שהלוואי שהם היו אומרים את אותו הדבר לגבי ההלכה שצריכה להתפרש על פי המציאות, גם בנושאים שהיינו רוצים שהם יגידו את זה. אז זה סתם הערה, אבל עכשיו אולי באמת תפרט. כן, תן לנו פירוט של מה זה החקירות שאנשים עוברים ומתי. אז אולי נדבר על 3 אפיקי התרחבות, ואז אולי נדבר על עוד כמה השלכות שיש לזה. אז קודם כל, בתי הדין הרבניים זה מערך בסדר גודל חסר תקדים בהיסטוריה של העם היהודי, יש להם יכולות שלא היו קיימות בעבר, והם כל הזמן נמצאים בדילמה הזאת. אפילו אצלם זה לא כל כך דילמה, הם אוטומטית אומרים יש לנו יכולות, אז בואו נשתמש בהם. בית הדין הרבני באריאל, באחד התיקים שהצגתי, אומר שהאינטרס הציבורי זה כשרות, ודאות כשירותו של אדם. כלומר, אנחנו צריכים לברר כמה שצריך בכל אמצעי שעומד לרשותנו, גם אם זה אומר לעשות חקירה שלמה שכוללת גם את קרובי משפחתו, של אותו אדם שמבקש להתחתן, כדי לברר את יהדותו. ואז מתפתח את אותו מערך גדול,
שמנצל את הצומת הזאת שאנשים מבקשים להתחתן, כדי לערוך חקירה לפעמים לא רק עליהם, אלא גם על קרובי משפחתם, חקירה מקיפה מאוד, שמשתמשת בכל האמצעים שיש לרשות ציבורית במדינת ישראל. האופן השני זה התפתחות של מאגרי מידע שיש בתוך הרבנות. המאגר המרכזי זה מאגר פסולי החיתון. זה מאגר שהלך והתרחב, הוא החל משנות ה-50, הוא כבר כזה מתחיל לקבל איזושהי הסדרה בסיסית, אבל אז הוא מצומצם, הולך ומתרחב בשנים האחרונות. לפעמים מאיימים עלינו שאם רק יעשו כך וכך, יפתחו אילנות יוחסין, יהיה ספרי יוחסין, אז בעצם הם כבר קיימים. ברבנות יש ספרי יוחסין, לא רק ספרי יוחסין, יש מאגרי יוחסין, שיכולים להצליב מידע על אנשים עם נתונים אחרים שנמצאים בידם, והמידע הזה נשמר בידי בתי הדין הרבניים כדי בעצם לפקח על הבאים להירשם לנישואין. אלעד, זה כל כך מזעזע, זה כל כך מזעזע לדבר על מאגרי מידע ויוחסין, זה נשמע... אז אני אשאיר לך עוד כמה צמתים להזדעזעות במהלך השיחה, כי זה בעצם רק הצעד הראשון. בעצם ההסדרה של מאגרי יוחסין, זה צעד ראשון לקראת הרחבה נוספת שיש בבתי הדין הרבניים, וזה שימוש בתוכנות ממוחשבות, כדי להצליב מידע. לפני שאתה ממשיך, אני רק רוצה להדגיש שזה רק בישראל כל הרעיון הזה, שרק בגלל שהמדינה נתנה את הכוח הזה בידי בית הדין הרבני, זה לא, אתה אמרת מקודם, זה לא היה ככה בכל ההיסטוריה, אבל זה גם לא קיים ככה בארצות הברית. זה לא היה ככה בכל ההיסטוריה, זה לא ככה במדינות בכל מקום אחר. נכון, מדינות אחרות לפעמים מופתעים מהמדיניות הנוקשה שקיימת בישראל, אבל אני צריך להגיד פה שהרבנות גם מייצאת את המדיניות שלה למדינות אחרות, כלומר זה משהו שלא היה קיים, הוא עדיין לא השיטה הנפוצה לברר יהדות בחו"ל, אבל מרגע שהרבנות נקטה עמדה של בירור קפדני אחר הנרשמים לנישואין, יש גם רבנים בחו"ל שאומרים רגע, אנחנו צריכים להיות מקובלים על הרבנות, אם אנחנו לא נברר כמו הרבנות לא תכיר בנו. ובשנים האחרונות אנחנו רואים יותר רבנים גם בחו"ל שמאמצים את המדיניות של הרבנות בשאלות של בירור יהדות. קודם כל, אני עוד מעט אתייחס לזה, ששוב אני אקשב ואני אגיד שיש אנשים שיקשיבו לזה ויגידו, אוי, זה נשמע לנו דווקא מצוין, כאילו יש איזו סטנדרטיזציה שכל העולם היהודי נשמע לה, של מי בפנים ומי בחוץ, אולי זה דווקא דבר טוב, כאילו כבר שאלתי אותך את זה מקודם, אבל אני רוצה יותר לחדד את זה, אבל לפני כן, אני רוצה בעצם להתייחס לבירורי יהדות שמתרחשים לא רק בזמן הנישואין, אלא דוגמה שמראה לנו שהם בעצם עושים את הבירורי יהדות, לא רק כי הם באמת רוצים לדעת האם יש להם סמכות לחתן את בני הזוג האלה, אלא הם גם עושים את זה בנקודות זמן, שזה לא צריך להיות להם מאוד מאוד קריטי ברור היהדות. למשל בגירושין, הרי אם זוג מתגרש, אז בוא נגיד, אז יש לנו כאן שני דברים. קודם כל, כנראה הם כבר עברו ברור יהדות בנישואין, ודבר שני, נניח שיש איזשהו ספק ביהדות. מה זה כל כך קריטי עכשיו? כאילו, בואו תעשו את הגירושין, ואם האישה או האיש יבואו להתחתן בעתיד, אז שוב תעמידו אותם אולי בשאלות שאתם רוצים לשאול אותם בבירור הזה. אבל כרגע למה זה קריטי? ואני אתן דוגמה שאתה מכיר במידה מסוימת, של בעצם עתירה שהוגשה על ידי מרכז צדק לנשים. אנחנו הגשנו את זה, זה עדיין, התיק הזה, הוא עדיין לא הסתיים, שבעצם ממחיש את המדיניות של הרבנות. ואני מדברת על אישה צעירה, יחסית, שהתחתנה לפני כ-15 שנה בישראל, היא עלתה לארץ בגיל מאוד מאוד צעיר, בגיל 2-3 לדעתי, מברית המועצות, וכשהיא באה להתחתן לפני 15 שנה, אז עשו לה איזשהו ברור מסוים, ברבנות שאליה היא באה, היא הביאה את התמונה של לא יודעת מה, של הקבר של סבתא שלה או משהו כזה, וגם הייתה לה קרובת משפחה שכבר התחתנה ברבנות, אז אישרו לה להתחתן. ואז אחרי 15 שנה, היא בעצם מגיעה להתגרש מבן הזוג. הוא מוכן לתת גט, אנחנו לא מדברים פה על מקרה של סרבנות מצד הבעל, ובית הדין הרבני אומר לה, אוקיי, אנחנו נסדר את הגט, אבל רק אחרי שאת תעברי בירור יהדות. עכשיו, הבחורה הזאת נפגעת עד עמקי נשמתה. היא חיה פה, היא רואה בעצמה יהודייה. מבחינתה, המדינה כבר אישרה את היהדות שלה, גם כשהיא עלתה לארץ, אבל גם הרבנות עצמה אישרה את היהדות שלה כשהיא באה להתחתן. עכשיו, צריך להבין שזה ויש לא... לה ילדים שזה משפיע עליהם ישירות. בדיוק, יש לה ילדים שעכשיו מעמידים בסימן שאלה את היהדות שלהם. עכשיו, גם צריך להבין שמדובר בהליך מאוד מאוד לא פשוט. מול בעצם, את כאילו עומדת כנאשמת בפני בית הדין, שמטיל ספק בזהות שלך,
ואת צריכה להביא בעצם הוכחות, שלא ברור מאיפה את יכולה להביא אותם, אם המוצא שלך הוא בברית המועצות, אחרי בעצם העידן הקומוניסטי. וזה אחרי שהוא עצמו חיתן אותך. ואחרי שהוא עצמו חיתן אותך. עכשיו, האישה הזאת אמרה, עכשיו גם ספציפית במקרה הזה, גם זה היה היא גם אמרה, אני לא רוצה שהמשפחה, הרי מה הם עושים? מזמינים לפעמים קרובי משפחה, שיבואו להעיד מה השורשים ומה זה. וגם סבתא של הדוברת היידיש כבר נפטרה, אז לא היה לה כל כך את מי להביא. וגם היא אמרה, אני לא רוצה להביא לפה את אימא שלי, אני לא רוצה להביא אחים, אני לא רוצה להביא כל מיני אנשים שלא בדיוק, קרובי משפחה שלא מכירים את הסיפור, ולא בדיוק יודעים שאני עכשיו עוברת הליך גירושין לא נעים. היא לא רצתה לעבור את ההליך הזה, והיא אמרה לבית הדין, תקשיבו, רק תסדרו לי את הגט. ואם אני יום אחד ארצה להתחתן, אפילו תשימו אותי בסימן שאלה, אפילו אל תכירו ביהדות שלי. אם אני יום אחד ארצה להתחתן שוב משום מה במסגרת הרבנות הראשית, אז תעשו לי אז ברור יהדות. והם פשוט לא הסכימו. הם לא הסכימו לסדר גט בלי ברור יהדות. ועכשיו עומדת אישה, בעלה עומד לידה, הם רוצים להתגרש, הוא רוצה לתת לה גט, והם לא מוכנים, וככה ההליך הזה התנהל בבית הדין הרבני, נדמה לי 2 או אפילו 3, כשבית הדין בעצם מסרב לסדר לה גט. ערערנו על זה לבית הדין הגדול, בית הדין הגדול דחה את הערעור, בטענה שהם חייבים לדעת בוודאות שיהודייה, על מנת לדעת אם יש להם סמכות בכלל לסדר לה גט. טענה לא מדויקת מבחינה משפטית, לא חשוב, לדעתנו לפחות, ואז אנחנו עתרנו בעצם בתיק הזה לבג"ץ על הדבר הזה, אבל זה לא מקרה, וזה עדיין תלוי ועומד, לא בבג"ץ, זה חזר לבית הדין, אני לא אכנס לזה, אבל זו דוגמה בעצם להתנהלות של בית הדין, שיש פה אנשים אמיתיים עם סבל, עם פגיעה מאוד מאוד קשה בזכויות שלהם, כי יש פה מדינה שבעצם מכריחה אותם לעמוד לדין, לעמוד כנאשמים בפני הערכאה, כתנאי להתגרש. אז זהו, אז זה הסיפור. ואלעד, אם אתה יכול להתייחס, כן, אלעד, אם אתה יכול להתייחס לא רק לזה, אלא גם באמת לשאלה, שאלתי אותך בהתחלה, מה כל כך, כאילו, טוב, זה עכשיו אולי קצת מבהיר את התשובה, אבל אנשים באמת יבואו ויגידו, טוב, צריך לייסד איזשהו סטנדרט של מהו יהודי על פי ההלכה. ולמה שהרבנות לא תהיה זאת שקובעת את זה. זה 2 שאלות שונות, אז אני רוצה להתייחס לכל אחד בנפרד. אז אני אתחיל עם השאלה ששאלת על סוגיית הגירושין. כן. אחד מהתופעות שאנחנו רואים זה הרחבה של חקירות היהדות, משאלות של רישום לנישואין להליכי גירושין. וזה למעשה המקרה שאת תיארת, אני חושב שהוא אפילו מקרה קל, שיש בו כל מיני מורכבויות משפטיות, אבל למעשה הזהות היהודית הפכה במובנים רבים לאיזשהו מנוף לחץ, אפילו כלי נשק בין בני זוג בעת הליכי גירושין. כי בנוסף לדברים נוספים שאפשר לאיים בהם, כמו האפשרות לתת או לקבל את הגט, אפשר לאיים על אנשים גם בערעור על הזהות והשייכות היהודית שלהם. ושל הילדים המשותפים, וגם של הילדים המשותפים. והוא מופנה בעיקר כלפי נשים, בגלל ההשלכות הלאה על הילדים. נכון. עכשיו, וזה יהיה מאוד דומה כשנדבר פעם אחרת על הנושא של גיור. זה אותו דבר קורה שם. ערעור על גיורים זה תופעה דומה, כן. אבל בסיפור של בירורי יהדות מדובר ברוב המקרים באנשים שהתחתנו ברבנות, ולמעשה עברו כבר איזשהו תהליך של בירור יהדות, מגיעים להתגרש, ואז אחד מבני הזוג, לרוב האיש אומר לאישה, רגע אולי לא יהודייה, כמו למשל מקרה אמיתי שהיה, היו נשואים 8 שנים, בן הזוג אמר לדיינים, אני לא מוכן לשלם לאשתי את דמי הכתובה, חלק מהכסף שמשלמים במסגרת גירושין כדין תורה, בגלל שאני לא מקבל את זה שאשתי היא יהודייה. ובאותו רגע במקום שהדיינים יגידו לו, תשב בשקט, הייתם נשואים 8 שנים כיהודים, זה באמת לא הזמן לערער על היהדות של אשתך, אמרו לו רגע למה אתה אומר ככה, והוא סיפר שלפני כמה שנים קודם היה לה מריבה עם אמא שלה, ואמא שלה הטיחה בה, בכלל לא הבת שלי. אוקיי, בסדר, משהו שאולי יכול להיאמר במסגרת מריבה. היא נשלחה לבירור יהדות מחדש, עם החוקר של בית הדין הרבני שישב איתה, עבר על המסמכים, ולאחר שהוא עבר על כל המסמכים, אז הוא אמר, תראי, יש לך את כל המסמכים. היא עברה בירור יהדות לצורך נישואין, אבל אולי אמא שלך לקחה אותך מאישה אחרת בבית החולים. שלח אותם לבדיקת DNA, בדיקת רקמות, האמא כבר הייתה מבוגרת מאוד, גם לא יכלה להגיע לבית חולים, התיק הזה ערערנו לבית הדין הרבני הגדול, שבסופו של דבר אישר את חזקת היהדות וביטל את הדרישה. יש מקרים אחרים שהערעור היהדות הזה נמשך שנים רבות, גם לפעמים ערעור על יהדות שנוצר כיוזמה של בית הדין הרבני. תיק אחר מגיעים הזוג לבית הדין הרבני, האיש אומר לדיינים,
אשתי מתנהגת בצורה מינית מופקרת, מראה להם סרטון שבעצם מחזק את טענתו, שהיא מתנהגת בצורה מינית מופקרת, הדיינים מזדעזעים ואומרים ישראל ביישנים הם, ישראל הם ביישנים, ואם אותה אישה שהיא עולה מברית המועצות מתנהגת בצורה שהיא חסרת בושה להגדרתם, אז צריך לשלוח אותה לבירור יהדות, והיא ואחותה ואימה שגם הם בעצם קיבלו אישור יהדות, נשלחו לבירור יהדות מחדש בגלל אותו סרטון, ביוזמת בית הדין הרבני. זה טיעון גזעני לגמרי, זאת אומרת, זה לא כאן, לא אומרים, אנחנו חושדים שסבתא שלה לא באמת יהודיה, הם בעצם אומרים, בגלל שהיא מתנהלת בצורה מינית מופקרת, אז היא בטוח לא יהודיה, כי רק הגויים מתנהגים ככה. בדיוק ככה, וזה נכתב בפסק הדין. אני אשמח לראות את זה מתישהו. כן, אני ראיתי את זה, אני ואלעד ראינו את זה. כן. אז תשלחו לי גם, אני רוצה לראות איזה מזעזע. זה כמו ההוא שאמרו, לא יכול להיות שהוא הוציא סכין על אשתו, יש לנו פסק דין כזה, ולא יכול להיות שהוא היה עושה את זה, כי ישראל לא חשודים על הכאת נשותיהם. לפגוע באישה, משהו כזה. זה באמת פסקי דין שלפעמים משלבים הכל יחד, גם את הגזענות וגם את השוביניזם והמיזוגניה, וגם יחס חשדני ומשפיל שאנחנו רואים כלפי עולים מברית המועצות, ובכלל אנשים שבאים בשערי בית הדין הרבני. עכשיו יש את השאלה בעצם למה זה בעייתי, כלומר יש פה סטנדרטיזציה אולי, יש פה איזשהו מנגנון מסודר של פיקוח. כן, למה זה בעייתי בעצם? אז בואו נתחיל בזה שיש לנו כבר מנגנון כזה, שנועד להסדיר הליכים של בירור יהדות וקוראים לו ההלכה היהודית. כלומר מה שקורה פה זה החלפה של מערכת הלכתית, של חזקות כשרות ונאמנות, במערכת של חשדנות, בירורים, מערכת שהיא גם סמי-טכנולוגית, משתמשת במאגרי מידע, ואולי נדבר על זה קצת על בדיקות DNA, הפניית תיקים למחלקה לזיהוי פלילי במשטרה, יש פה בעצם עיקור של התוכן מתוך העולם ההלכתי, באופן כזה שמרחיב עוד ועוד את ההיקף של בירורי יהדות. עכשיו כל הדבר הזה יוצר מערך של חשדנות, בית הדין הרבני משמש בפועל גם כחוקר שבודק ומברר את האנשים, גם כשופט שמחליט מה דינם, וגם כמוציא לפועל של החלטותיו, וזה כך שהוא מתעד אותם במאגרי חיתון, מידע אישי של אנשים שנשמר, ובעצם מונע מהם אפשרות גם להתחתן, להתגרש, ובעצם לוקח מהם את הזהות והשייכות היהודית שלהם. תן לי רגע על החקירות, מה בדיוק, איזה חוקרים, אני יודעת שיש אנשים שזה תפקיד שלהם, לא יודעת מה, לנסוע לרוסיה, תן לי קצת טעימה מזה. כן, אז בתור התחלה, אולי זה הדבר המרכזי שמבחין בין בירורי יהדות בבתי הדין הרבניים, לבין האופן שבו אישרו יהדות הלכתית בהיסטוריה היהודית, זה התפתחות מערך של חוקרים. שהחוקרים הם אנשי מקצוע שאינם פוסקי הלכה. כלומר, הם לא אמורים להחליף את הדיינים. השאלה אם אדם הוא יהודי או לא יהודי, זוהי שאלה הלכתית. לא עובדתית, ויש אפילו פוסקים חשובים, נגיד הרב פרבשטיין, ראש ישיבת חברון, פוסק חרדי, שאומר, צריך להבחין בין הקטגוריות העובדתיות והקטגוריות ההלכתיות, וההלכה קובעת את ההלכה, ולא העובדות המדעיות קובעות את ההלכה. ובכך הוא בעצם אומר שלא משנה אם יש איזה שהם בדיקות DNA למשל, או דברים כאלה ואחרים שיכולים אפשר להשתמש בהם כדי לאשר יהדות עובדתית, זה לא מה שמכריע, מה שמכריע זה ההלכה היהודית. אנחנו מכירים את זה גם מקטגוריות אחרות של פסולי חיתון, למשל בשאלת הממזרות. יש הימנעות מעריכת בדיקת רקמות, בגלל שזה יכול לפסול את כשרותו של הילד, ויש לנו כלים הלכתיים כדי לאשר את חזקת הכשרות של הילד. והשאלה אם אפשר להכיל את אותו עיקרון גם על שאלות של חזקת יהדות, הרב פרבשטיין אומר שכן, רבנים אחרים אומרים שכן, בבתי הדין הרבניים המגמה היא שלא, יש מערך של חוקרי יהדות שבעצם מחליף את שיקול הדעת ההלכתי של הדיינים, ויש על זה ביקורת, לפעמים יש על זה... ומה הם עושים החוקרים האלה? אז החוקרים יושבים עם אותו בן אדם, בעצם חודרים לתוך נבחי חייו האישיים שלו ושל משפחתו, שואלים אותו שאלות, מבקשים תמונות, מסמכים. הדבר המרכזי שמתבססים עליו זה מסמכים מברית המועצות, לרוב מסמכים כאלה שנכתבו על ידי פקידים סובייטים, חלקם הגדול אנטישמים, שדאגו לתעד מיהו יהודי בתוך אותם מסמכים, בתוך תעודות הלידה. שיכול להיות שאנשים שיקרו, יש את העניין הזה שאנשים בכלל שיקרו לרעת עצמם כרגע, כי הם לא רצו להגיד שהם יהודים. אז יש אנשים ששיקרו לרעת עצמם בוודאות, שהסתירו את הזהות היהודית שלהם. יכול להיות שיש גם אנשים שדאגו לרישום יהדות למטרות שונות, כלומר יכול להיות שזה גם קיים. לפי הנתונים של בתי הדין הרבניים יש אחוזים בודדים, כ2-3% של אנשים שטוענים שהם לא יהודים, שעוברים את בירורי יהדות,
מה הכוונה? שהם עושים להם בירור יהדות, והם מלכתחילה אומרים, אני בכלל לא יהודי, ובכל זאת הם עוברים את הבירור יהדות? לא. מבין האנשים שעוברים בירור יהדות בבית הדין הרבני, יש כ4,000 אנשים שעוברים בירור יהדות כל שנה, 2-3% שבית הדין הרבני אומר שהם לא יהודים. האם זה בהכרח אומר שהם לא יהודים הלכתית? זו שאלה. אבל אם בית הדין הרבני קובע שהם לא יהודים, זה אומר שהרוב המוחלט למעשה או שמכירים ביהדות שלהם, או יש קטגוריה נוספת שבית הדין הרבני אומר אנחנו לא יודעים, התיק מסתיים ללא החלטה משמעותית, לפעמים אנשים מסיימים את התהליך בגלל שזה תהליך קשה, משפיל, הם אומרים טוב לא משנה, ניסע לקפריסין ונתחתן. אבל אם אנחנו... או שזה נגרר כל כך הרבה שנים שאנשים מתייאשים. זה נגרר לפעמים זמן, למרות שאני חייב להגיד אבל שיש התייעלות בבית הדין הרבני, אני לא בטוח שההתייעלות הזאת היא תמיד טובה, זה התייעלות באמצעות מאגרי מידע, מערך חוקרים יותר קפדני, אז התהליך לפעמים מסתיים יותר מהר, אבל הוא מסתיים תוך חקירה, לפעמים משפילה ומבזה לתוך צנעת חייו של אדם. אני רוצה לציין מה שניצן אמרה מקודם, שהאישה הזאת לא רצתה להביא קרובי משפחה והכל, ואני מכירה מקרה שהם כן גררו את הקרובי משפחה, והקרובי משפחה לא מדברים איתה היום, בגלל שהם כל כך נפגעו, בגלל שהבירור יהדות הזה גרם לזה שזה הפיל את האחרים שחשבו שהם יהודים וכן חיתנו אותם כדת, כאילו זה גרר איזה מין כמו אפקט דומינו כזה, והם לא מדברים איתה עכשיו. כן, אני גם טיפלתי בתיקים כאלה, אנשים שבעצם היו נשואים כדת משה וישראל לאחר נישואין ברבנות, ואז בן הדוד הגיע לרשם נישואין, ובעצם הרבנות החמירה את המדיניות שלה, ואמרו רגע, אותם אנשים שכבר נשואים 15 שנה, צריך לברר את היהדות שלהם מחדש, ואז כל המשפחה נגררת לתוך התהליך הזה של בירור היהדות. כאילו זה נשמע מאוד סטרילי בירור יהדות, נגררים בעצם לפגיעה ביחסים בין אישיים, גם בין איש לאישה, גם בין הורים לילדים, בין דודים, זה דבר, המספר הזה שאמרת מקודם, 4,000 איש בשנה, זה מספר עצום, זאת אומרת, אנשים, בית הדין, אני זוכרת שהם מפרסמים את זה, הם כאילו גאים בזה, שרק 2-3% לא עוברים את הבירור יהדות, אומרים, 97% עוברים את הבירור יהדות, אבל המשמעות היא ש97%, כמעט 4,000 איש, עוברים לשווא הליך מאוד מאוד קשה וקורע מבחינה משפחתית. ואני אגיד את זה שני דברים, קודם כל המספר הנכון הוא לא 97%, כי יש אחוז של 10-15% מהאנשים כל שנה, שבעצם לא משלימים את התהליך, שלא מסתיים ללא החלטה. או שבכלל לא ניגשים. אבל גם אם חוזרים לאותו עיקרון הלכתי, הרי היסודות פה הם יסודות הלכתיים של רוב הבאים לפנינו, זה הכלל שמאפשר לקבוע חזקת יהדות. אז בין אם זה 97% או 80%, זה בוודאי רוב. אנחנו מדברים על אנשים שעלו למדינת ישראל כיהודים, נרשמו כיהודים. הם מבקשים להתחתן כדת משה וישראל. לא מדובר באנשים שלכתחילה נוסעים לקפריסין כדי לעשות חתונה אזרחית, אלא אנשים שבאים לרבנות, כי הם רוצים חתונה כדת משה וישראל, והרבנות עצמה מודה שרוב מוחלט של האנשים האלה בעצם מקבלים אישור יהדות. זה אותו כלל הלכתי של רוב, בדיוק על זה מדובר. וכששואלים בעצם מה המדיניות הרצויה, אני אומר בעצם, רבי יוסף קארו, הוא לא היה, כשהוא אמר כל הפוסל והומו פוסל, וכל המשפחות בחזקת כשרות, הוא לא היה איזה היפי נאיבי כזה, של כזה peace and love וכולנו יהודים. הוא באמת חשש ממציאות של חשדנות מתמדת, של התפוררות העם היהודי עקב זה שכל אחד מבקש לחקור ולבדוק את השני. שהרשב"א אומר על יהודי שהגיע מארץ רחוקה, שהוא כשר כמיוחסים בישראל. הוא לא בעצם חשב אין שקרנים בעולם, אף אחד לא ירמה אותנו אף פעם, הוא לא היה עיוור למציאות. זו הייתה מדיניות, וזו המדיניות שהם רצו לקבוע, מדיניות שמבקשת לשמור על חזקת הנאמנות, על הלכידות של העם היהודי, להימנע מחשדנות. זו המסורת ההלכתית, זו המסורת היהודית שלנו. אדרבה, חקירות יהדות ובירורים אחר זהות יהודית, זה מה שהאויבים שלנו רצו לעשות לנו לא פעם, לא מה שאנחנו אומרים לעשות לעצמנו. לפני שאני רוצה לשאול אותך איך אתה רואה איך שזה צריך באמת להיות, אני רק רוצה להגיד שפעם הייתי בכנסת איתך, ואתה ישבת ואני מאוד מאוד התרשמתי, צעקת על מישהו מהרבנות שם, שנציג של בית הדין הרבני, כל הפוסל במומו פוסל, זה כל כך הרשים אותי, אני לא אשכח את זה. אני חושב שאולי צריך לשים את זה מעל... אתה לא רק מדבר וכותב, אלא גם אומר את זה. כן, צריך לשים את זה מעל השער של בתי הדין הרבניים, זה צריך להיות מה שמופיע בכניסה. גם לפני שאתה עונה, אני רוצה גם להעיר עוד משהו, שאנחנו לא מדברים פה, זה לא רק... יש כאן כמה רמות שהדבר הזה אבסורדי ולא מוסרי. גם אנחנו מדברים כאן על מערכת לא פרטית, שבעצם מכילה את ההלכה על פי השקפה מסוימת, ומשתמשת לצורך כך בכוח ובסמכות של המדינה.
זה רמה נוספת. ונוסיף עוד רמה לכמה הדבר הזה לא מוסרי, זה שבעצם מדינת ישראל לא מציעה אלטרנטיבה למי שלא עובר את מבחני היהדות. אין כאן נישואים אזרחיים. מי שלא עובר את הדבר הזה, זה לא שיש לו זה לא שיש כאן איזה תחרות בין כמה גופים מחתנים שאחד רוצה להיות אקסקלוסיבי. מי שלא עובר את הדבר הזה, המחמיר, בעצם הבירור המחמיר הזה, לא יכול לקבל את הזכות החוקתית להינשא במדינה שבה הוא אזרח. אגב, זה משהו שמסבירים לאנשים שמגיעים לארץ מכוח חוק השבות וחושבים שהם יהודים? כאילו מישהו אומר להם את זה? דרך אגב, יכול להיות לדעתי הם ממש מגלים את זה בהפתעה, ושמעתי לא פעם מהאנשים, רגע, אבל כבר ביררנו את יהדותנו, עלינו למדינת ישראל כיהודים. הנה אנחנו נדרשים לברר את היהדות שלנו פעם נוספת, בחקירה בבית הדין רבני, ולפעמים, כשזה מגיע לשלב הגירושים, צריך גם לברר ולחקור את היהדות פעם שלישית. ואנשים אומרים, האם יש לדבר סוף? האם יש סוף לבירורים? וברגע שמערערים על חזקת הכשרות, זה בעצם מה שקורה. כי תמיד אפשר לחזור אחורה ולברר יהדות רטרואקטיבית. ותראו מה קורה עכשיו למשל בהכנסה של אמצעים טכנולוגיים להליכי בירור יהדות בבתי הדין הרבניים. חלק מהמחקר שלי עוסק בשאלה הזאת, מה קורה כשזה כבר לא בירור יהדות, לא רק לא על פי כללי הלכה, ולא רק מערך של חוקרים, אלא שימוש באמצעי מחשוב, לפעמים בדיקות DNA כדי לברר יהדות. ולכאורה, לפי השיטה הזאת... תסביר קצת על העניין הזה, ועד כמה כל הפרויקט הזה של שירת הים, או איך שזה נקרא, עד כמה זה נרחב כבר. אז יש את שירת הים, שזה בעצם, שירת הים זה נשמע שם יפה, זה בעצם המערכת הממוחשבת, של לשכות הרישום לנישואין של המשרד לשירותי דת, שהוא צריך להגיד לשבחו, שהוא ייעל את הליכי הרישום לנישואין. כל מי שנרשם לנישואין בשנים האחרונות, יכול לבדוק כמה זמן זה לקח, באיזה יעילות זה נעשה, הרבה יותר מאשר לפני עשור, בטח לפני שני עשורים. אני זוכר שהגעתי להירשם נישואין בשנת 2009, היה כזה מסך מחשב ירוק עם רשם נישואין שכזה הקליט דברים, והיה כמה מסמכים כאלה עוד בתיקיות. היום הדברים הרבה יותר מסודרים, אבל יש לזה גם השלכות. בתוך מערכת שירת הים, יחד עם תוכנת מעיינות של בתי הדין רבניים, יש אמצעים ממוחשבים שלא היו קיימים בעבר כדי להצליב מידע בין תיק אחד לתיק אחר, בין מאגרי מידע שבעצם מכניסים לתוך אותו תוכנה ממוחשבת. וזה מאפשר... רגע, מה זה מעיינות לעומת שירת הים? מעיינות זה התוכנה של בתי הדין הרבניים, שכוללת מידע אישי, זה כולל שם את התיקים של בתי הדין הרבניים, וזה מאפשר לברר יהדות. כלומר, זו התוכנה המרכזית. שירת הים זה מסנכרן את לשכות הרישום לנישואין, יחד עם בתי הדין הרבניים, ויודע להתריע אם אדם למשל נמצא במאגר פסולי החיתון, או יש איזשהו עניין לשלוח אותו לבירור יהדות, למרות שלכאורה הוא לא נדרש לכך על פי הנחיות בירור יהדות. כלומר, כל הדבר הזה, אם פעם היה מציאות של משפחה נטמעה, קיבלו את חזקת היהדות, אדם נכנס לקהל היה יהודי, ואז הפוסקים אמרו, לא צריך לחשוף מידע, כי הוא חלק מהקהילה היהודית. כלומר, זה לכתחילה הדרך שבה אנחנו צריכים לנהוג. היום המציאות זה חשדנות מתמדת, אנחנו תמיד נרצה למצוא עוד מידע, ולהשתמש באותם אמצעים טכנולוגיים, לפעמים מדעיים, כדי לברר יהדות. אפילו יש בזה טרגדיה מסוימת, הרי בקרב הזה, לכאורה שקיים בין תורה ומדע, אז המדע ניצח, אבל הוא ניצח דווקא בתוך הממסד הדתי ובתי הדין הרבניים. דווקא שם אימצו את הכלים הטכנולוגיים והמדעיים בשאלה שהיא לכאורה שאלה הלכתית טהורה של בירור יהדות. ואנחנו רואים איך הדבר הזה גם יכול להשליך אחורנית. וזה רלוונטי לכולנו, אני חושב שזה רלוונטי אלינו, לכל המאזינות והמאזינים. חלק מפסיקות בתי הדין הרבניים באים ואומרים, בעבר לא ידענו לברר יהדות כמו שצריך. והיום אנחנו יודעים לברר יהדות, כי יש לנו את אותם אמצעים שלא היו בידינו בעבר. ולכן גם אם אנחנו חושבים שאנחנו מוכרים כיהודים ונרשמנו בעבר לנישואין וקיבלנו אישור על היהדות שלנו, לכאורה אפשר לפתוח את הדבר הזה מחדש. כי יש אמצעים חדשים. אז למה שלא נגיד שאולי הרבנים הראשיים הם לא יהודים באמת, ואולי נשיא בית הדין הגדול, או למה שלא נחליט שכל מי שרוצה להיות דיין בבית הדין, הוא צריך עכשיו להוכיח את יהדותו עד רמת דוד המלך או משהו כזה? כן, חד משמעית. אין כלים כאלה כיום כדי לעשות את זה. אחד הדברים שבעצם הציעו כדי לסייע לאנשים לברר יהדות, ואני אומר לסייע במרכאות, כי אני חושב שזה אולי גם אם לפעמים מסייע יותר מפריע, זה שימוש בבדיקת רקמות. יש כל מיני סוגים של בדיקת רקמות, אבל הציעו להשתמש בבדיקת רקמות מיטוכונדרית, כלומר כזו שהולכת דרך השושלת האימהית, ואז הטענה היא שבחלק מהקהילות היהודיות אפשר למצוא סוג של גן יהודי, שעבר מ4 אימהות שחיו באיזה אחד מקהילות אשכנז לפני 1000 שנה, ואם לאותו אדם יש את אותו גן יהודי, אז אפשר להשתמש בזה כדי לסייע באישור יהדותו.
מה אומרים בתי הדין הרבניים? הם לא אומרים שאפשר להסתמך על זה לבד, בעצם זה הופך להיות עוד רף. אז רגע, יש לך רק קצת מסמכים. פעם בעבר היה אפשר להסתמך על חזקת נאמנות, חזקת יהדות, לא היה צריך מסמכים בכלל, אחרי זה אמרו טוב, תביא מסמכים. עכשיו אומרים, אין לך מספיק מסמכים, בוא תעשה גם את בדיקת הרקמות. וככה הרף כל הזמן עולה. אנשים עושים בדיקת דם בשביל לברר אם הם יהודים או לא, זה כל כך נשמע גזעני ומזעזע. בדיקת רקמות, כן, זה דבר שקורה היום. דבר שקורה היום, בתי הדין הרבניים מפנים לבדיקת רקמות לאישור יהדות, גם בדיקת רקמות לקשרי משפחה, כי יש טענות שעולות על אימוצים שהיה בברית המועצות, אז מפנים עוד אנשים כדי לברר, אולי בעצם סבתא שלהם היא לא באמת סבתא שלהם. נכון, אין סיבה, למה שלא נתחיל לחשוד בכל אחד שאמר שאמא שלו יהודיה, שהיא לא הייתה בכלל אמא שלו. גם בדיקת רקמות, אם אין חשד אימוץ, פשוט לברר קשר גנטי לעם יהודי, וזה מעלה שאלות מאוד קשות, הרי מספיק להסתכל ברחוב ולראות שיש פערים גנטיים בין הקהילות השונות בעם היהודי. אשתי תימניה, אני אשכנזי, אני חושב שאם נעשה בדיקה גנטית כדי למצוא מכנה משותף, כנראה שיהיה קשה למצוא, ואף על פי כן, שנינו יהודים, שנינו חלק מהעם היהודי, נמנענו בעבר משימוש באמצעים כאלה, להגדרת יהדות, ואדרבה, זה משהו שאויבי העם היהודי רצו לעשות לנו, לא משהו שאנחנו אומרים לעשות לעצמנו. אני מציעה שנפסיק כאן, והנושא הזה נראה לי יהדהד לנו ויחזור אלינו עוד בפרקים בהמשך, בעיקר בשאלה הזאת של איך יכול להיות שזה במדינת ישראל קורה בתור הערכאה, בית הדין זה הערכאה שיפוטית שנוגעת לכל היהודים שרוצים להתחתן ולכל מה ששייך לדיני משפחה. זה מחריד, ואני עוד לא שמעתי מספיק על מה קורה בחול ואיך זה מתפשט. את ההבנה שלי בשנים האחרונות, שכל מה שקורה בארץ הוא איכשהו מדבק ומגיע לשם, כי כולם רוצים למצוא חן בעיני הרבנות בישראל. כן, הרבנות, אולי זה מקום לא ספר, הרבנות היא בעצם מונופול כפול. לרבנות יש מונופול על שירותי הדת במדינת ישראל, על סוגיות של נישואין וגירושין, אבל היא גם מתפקדת כמונופול בתוך העולם היהודי. זה הגוף הרבני הדתי הגדול ביותר שנמצא בעולם. ויש לזה השפעה רבה בקביעת הסטנדרטים ההלכתיים לא רק בישראל אלא גם במדינות אחרות. אנחנו רואים את זה גם בתחום הגיור, גם בסוגיות של בירור יהדות וגם בסוגיות נוספות, ולכן שמשהו קורה כאן במדינת ישראל זה לא רק סוגיה ישראלית נקודתית אלא זה משליך על כל העם היהודי. וואו, אז תודה רבה שוב פעם לאלעד קפלן על השיחה המרתקת והחשובה הזאת. אני רוצה לציין שני מאמרים שלי שקשורים לתכנים שלנו כאן בפודקאסט, לאו דווקא למה שדיברנו היום, אבל באופן כללי, שהתפרסמו בשבועות האחרונים. אחד בתוך ספר שנקרא השיעור של יוסקה, תלמידים ממשיכים את תורתו, בעריכת ביתו הדס אחיטוב, והמאמר שם נקרא לשאלת תוקף קניין האישה בקידושין. זה מאמר מעובד של מאמר ארוך יותר שכתבתי להקדמות למד א', אני אניח כאן בתקציר לינק של המאמר המעובד. ומאמר נוסף שפורסם על ידי הוא בכתב העת עת רצון, עת בטט, שזה מגזין של ההיברו יוניון קולג', התנועה הרפורמית, גיליון 13. הגיליון כולו מוקדש לזוגיות ומיניות, והמאמר שלי שם נקרא קניין, הגינות ממזרות והחוק במדינת ישראל. אני אניח לינק של כל הגיליון בתקציר וזה שווה קריאה. אוקיי, אז זה היה פרק מספר 33 של הפודקאסט מבקרות ברבנות של מרכז צדק לנשים. נשמח מאוד לקבל הערות ותגובות בדף הפייסבוק של מרכז צדק לנשים, שם תוכלו להמשיך ולהתעדכן בפרקים חדשים, ובכלל בפעילות שלנו מול בתי הדין הרבניים. אני טוענת רבנית רבקה לוביץ' ואיתי עורכת דין ניצן כספי שילוני, ושוב תודה מיוחדת למקליט ולעורך הפודקאסט הרב סקוט כהן. היו איתנו גם בפרק הבא שבו נמשיך לעסוק בהיבטים אחרים ובסיפורים נוספים מבית הדין הרבני. להתראות. להתראות, רבקה, תודה רבה שוב אלעד. תודה רבה, שמחתי להיות כאן, ואולי נסיים בזה שכל הפוסל במומו פוסל. בהחלט.